אדוני היושב-ראש, חברי וחברותי חברי הכנסת, ראשית, תרשה לי, אדוני, לאחל החלמה מהירה לחייל שנדקר בתל אביב היום, ולקרוא מכאן לכל הצדדים באשר הם, קטנים כגדולים, תורידו את להבות האש. אל תלכו בעקבות מנהיגים שבמקום להמניח את להבות האש, פשוט מציתים להבה הרבה יותר גדולה. אדוני, האמת היא שבאי אמון הזה אני מיותר לחלוטין. כאילו קטונתי, מי אני בסך הכל כדי להציע אי אמון בממשלה שכל יום וכל שעה וכל דקה מציעה אי אמון בעצמה? ביחידים או בקבוצות, אלה באלה ואלה באלה. אבל אנחנו אומרים, אדוני היושב-ראש, נובלס אובליש, האצילות מחייבת. כן, אני חושב שהשר בנט שאמר השבוע שממשלה שמסתתרת מאחורי בטונדה אין לה זכות קיום, ואני אומר לו, נו, ומה אתה עושה בשביל הדבר הזה? מה, אתה פרשן? אז אני חושב שהוא צודק. קל וחומר כאשר אותה ממשלה שזקוקה להסתתר מאחורי בטונדה היא בעצמה בטונדה. מה היא צריכה לעשות, הממשלה הזאת? ואז אני בא, אדוני היושב ראש, אל נאומו של ראש הממשלה בהזכרה ליצחק רבין, שהתקיים כאן בשבוע שעבר. לפי מה שאמרו לי, זה היה נאום מתון יחסית לנאום שנינם אתמול או שלשום, אתמול בוועידת הליכוד, נדמה לי. אני רואה איך ראש הממשלה כאן, במקום שהייתי מציע לו קצת לצניע לכת, באמת. ובמקום לדבר על ההסתה הפנימית שקורית כאן, ובמקום לקרוא להמניח את הלהבות כפי שנשיא המדינה עשה את זה, ביושר רב ובכן רב, הוא ממשיך את החשבונות שלו על כל מה שבאים עלינו לכלותנו, ונואם נאום כאילו מיועד למרכז הליכוד, אדוני. אני מסתכל ממקומי על ראש הממשלה שלי ורואה את הפייגליניזציה שחלה בו ואת הדנוניזציה שחלה בו ואת כל אותם פנים שהוא מקבל, אותם פנים של הקרובים בו במרכז מפלגתו. נאום כשל זיקית שתופסת את הצבע של הסביבה שלה. פעם לפחות היה יותר מושפע מאנשים כמו מרידור וכמו בגין. ובמקום לקרוא להמנחת הלהבות, הוא עדיין ממשיך בבטונדה הקבועה והיחידה שהוא מכיר אותה. בטונדת הגטו שבה כולם באים עלינו לכלותנו. ושאנחנו צריכים להיות עם חזק ללוחת, כי כולם באים להשמידנו ולהחריטנו, אבל שום דבר יצירתי, שום דבר שמחוץ לקופסה ומחוץ לבטונדה אין כאן במשך שנים. אותה בטונדה של דוקטרינת האין פרטנר. אותו ניסיון להאשים את כל החיצונים. אותו ניסיון לפנות ימינה. אותו ניסיון להסתכל מה קורה בסביבה, ובהתאם לכך לקבל את עמדותיך. זה מזכיר, אדוני, את צ'מברליין, שפעם הוא אמר, בוודאי שאני צריך לשמוע מה האנשים האלה אומרים לי. זה משום שאני המנהיג שלהם. עזר לעשות מה שהם אומרים לי. והגיבוי האוטומטי הזה, אדוני, היושב ראש, של ראש הממשלה ושל שרים, כולנו ראינו, ואני לא מומחה לבליסטיקה, אדוני, וגם אם מסתבר שמהסרט שהוצג בטלוויזיה, בסופו של דבר יקום הבחור הצעיר שנורה ונהרג, והוא זה שיורה על השוטר בסופו של דבר, מבחינת מה שרואים במקום הזה. ומי שרוצה לכבות שריפה, הוא אומר, לפחות, לכל הפחות, הדבר הזה ייבדק. איננו נותן איזשהו גיבוי גורף במציאות הזאת, אם יש לו אחריות. אלא אם כן, האנשים האלה כולם באים לעשות הון פוליטי על מה שכל כך קל לעשות הון פוליטי. ואז אני יודע שכאשר ראש הממשלה אומר את הדברים האלה, הוא אומר את זה מתוך אותה בטונדה, אדוני היושב ראש, של המשך הממשל הצבאי באמצעים אחרים כלפי הערבים, ערביי ישראל, של ההתנסות ושל האפליה.
וקיבלנו היום את ספר התקציב, סלח לי שאני עובר, כי אני רוצה לומר עוד כמה סיבות לאי-אמון שאני מציג אותו כאן, ואני, אדוני, מתנחם בדבר אחד שהוא שוויוני, בהחלט לא קיבלנו, זה מדובר כאן בכ-7.5 קילוגרם של תקציב. אני לפחות מתנחם בעובדה אחת, שאני לא קראתי אותו, אמנם לא הספקתי, אבל אני יודע שגם שר האוצר לא קרא אותו, אז זה בסדר גמור. אנחנו פחות או יותר יודעים את המגמות הבונקריסטיות, הבטונדיות, של תקציב שבנוי על אותם עקרונות, שיותר אנשים יקבלו פחות ופחות אנשים יקבלו יותר, של חוסר אחריות, של מדינה במכרז בלבד, של אאוטסורסינג מוחלט, ושל אי-אחריות של מדינה לתושביה, לעומתיות מוחלטת, חוסר אמון, משבר אמון מוחלט. על זה יהיה בנוי גם התקציב הבא. הרי התקציב, אדוני היושב ראש, זה המאני טיים של הפוליטיקה. אז קובעים את השאלה היחידה שאנחנו נדרשים לענות עליה. מי מקבל כמה ולמה ומי שלם כמה ולמה. וכאן לא קרה שום דבר. חוץ מאשר אני רואה, אדוני, את מבצעי ההוזלה. יש מבצעי הוזלה של ראש הממשלה ומבצעי הוזלה של שר האוצר, ולא יודע איפה לקנות יותר. מבצעי הוזלה של המשביר, קנה ב-200 תשלם 100. זה ככה נראה הדבר הזה. אז אם אתם מנהלים מדיניות כזאת שהיא בעיניי אסונית, לכו ישר לבחירות ותקבעו איזשהו תאריך. ותפסיקו עם הבטונדות האלה, כי הבטונדה של התקציב שלכם היא אותה הבטונדה של שמרנות שמקדשת פרות קדושות, ושלוקחת את תקציב הביטחון ומעולם איננה מערערת עליו, כי זו מילה קדושה כאשר אתה אומר ביטחון המדינה, איננה מערערת עליו, לא בשינויים... זה הביטונדה, לא הביטונדה. עיסאווי, שים את זה בזהירות, כי אם זה יפול לך על הרגל, זה עלול לפגוע. אני מכיר את הבטונדה הזאת. הבטונדה היא בטונדה במחשבה. היא בטונדה של ממשלה שאין בה ולו מנהיג אחד. לא אדם יצירתי אחד. כולם פרזנטורים, אקזיטורים, אנשים שחיים מאוויר חם, שמייצרים אווירה ומנצלים מצבי רוח כלליים של הציבור. זאת ההנהגה של היום. שכל אחד בא להיטיב את מעמדו מול המסקים, מול הפרנד של הטלוויזיה, כדי להראות כמה הוא יותר חכם מאחר. אז לכן, מה לי הקטון בכלל לבקש, אדוני היושב ראש, אי אמון בממשלה? הממשלה מבקשת אי אמון בעצמה. השר פרץ עזב, איך אומרים, מודה ועוזב ירוחם, כל הכבוד, אני מברך אותו על כך. אני מצפה לפרשן הממשלתי, אדוני, השר בנט, שכל הזמן אומר כמה הממשלה הזאת אין לה זכות קיום, שיממש את תפקידו כשר וירקום וילך משם. אלא אם כן, יש עוד בטונדה, אדוני, והיא בטונדת המושבים, הבטון הזה שמחבר אנשים ללא גבול, כמו יאיר לפיד וכמו ציפי לבני וכמו בנט ואחרים, מחבר אותם אל עטיני השלטון ולאותם מקומות שהם תקועים בהם, עליו שכל יום הם מבינים, והם אומרים מבחינתם, שאין זכות קיום לממשלה המסתתרת אחרי בטונדות. אז אני רוצה להגיד שיש לעשות מעשה, ויש לגאול אותנו מיסורנו, ואני מציע לראש הממשלה לפגוש את איש המפתח היום במדינה, דני דנון, ולקבוע איתו על תאריך מוסכם לבחירות הכלליות, לא בתוך הליכוד, כדי שאנחנו נפסיק את מדיניות הבטונדה הזאת, שלא נאמר הבנטונדה הזאת, אדוני. תודה רבה.